נדורים, דף עין א', אשום אותך בעזרת השם, תחילת הדף. אומרת המשנה, נארו שנודרו וירוסו. נסגר שבוי ביואים. נסגר שבוי ביואים לאורס אחר. אפילו למיו. היא התאלמנה גם האורס השני, והתרסה באותו יום לשלישי וכן הלאה. אפילו למיו הרוסים בזח הזה. או ויו וביילו האחרון, מפיר נדורו. כי כמו שלמדנו, אורוס מפר גם נדרים שקדמו לאירוסין ביחד עם האבא. עכשיו כך, המשנה נוקטת, נסגר שבוי ביום, נסער שבוי ביום. למה דווקא בו ביום? כי מדובר שאחד מהם, לפחות אחד מהם, או האבא או האורוס, שמע מהנדר, ואי אפשר להפר רק ביום שומע. לכן דווקא בוי ביום קרה הכל. אז בגימורי נראה מי שמע, האב, האורוס, אז נראה בגימורי. זה הכלל מסיימת המשנה. כל שלא יוצא לו שוסעת משהו אחס, שהיא לא בגרה והיא לא נישאת, או ביה וביה לו אחרורין מפירי מדוררו. אבל אם היא בגרה, או שהיא נישאת, יצאה משותה אב, ואז האורס לבדו לא יכול להפר. אבל כל זמן שהיא נארו, והיא רק ארוסה, היא לעולם לא הייתה נשואו, אז תמיד או ביה, בא וביה לו אחרורין מפירי מדוררו. אומרת הגמורה, כמו שדייקנו, המשנה נקטה בואי ביום כי מדובר שלפחות אחד מהם, או האורס או האבא שמע, ולכן אם עבר היום, כבר התקיים הנדר ואי אפשר להפר אותו. אז באמת הגימורה שואלת מנולון לא דורוס אחרון מאיפה נדור סאחר, משניר ולאורוס ראשון. זאת אומרת שגימורה נקטה בפשיטות שמדובר שהאורוס הראשון שמע. אז אומר הר"ן שבאמת כל השאלה מנולון זה גם מדברי שבואל שהוא עונה. כי באמת היה אפשר להעמיד שמדובר שהאבא שמע ולא האורוס. ולכן כיוון שהאורוס הראשון לא זכה בכלל בפורס הנדורים, אז באמת עוברת הזכות לאורוס לא השני להפר ביחד עם האבא. אבל אם האורוס הראשון כבר שמע וזכה בדין האפורי אז אולי לא עוברת הזכות לאורוס השני. אלא מאי, שמואל היה לו בקרבו למרבי סוב, שהמישנה נקטה בואי ביום, כי מדובר שהאורוס הראשון שמע. ולכן אם עבר כבר היום, אז כבר לא ביום שומרי. לכן שואלת הגימורי, והשאלה היא גם מדברי שמואל, מנולון דה אורוס אחרון מייפור נדורים שנירו לאורוס רישני. דהיינו נדרים שהיא נדרה תחת האורוס הראשון, והאורוס הראשון כבר שמע מהנדורים. עומר שמואל, עומר קרובים, הוי הו אוי סייה לאיש ונדוראו לאו, אז בעלה מפר ביחד עם אביה, כמו שדרשנו להיל. וכמו שדרשנו להיל, הוי הו אוי סייה, מדובר שיש כאן שתי אירוסים. הפסוק מסיים, או לאו, דהיינו נדרים שהיו עליה מכבר, עוד מהאירוסים הראשונים, אז האורוס השני של הסייה, הוא מפר ביחד עם האב, נדורים שהיו לאו כבר, הוא מפר ביחד עם האב. אומרת הגמור מי אומר, דילמה הנמילה שלא הנירו לאורוס רישני. כן, נעדרים שהיו בשעה שהייתה ארוסה לראשון, אבל ארוס הראשון לא שמע מהם. אז האורס השני, הוא זוכה בהפרת נדרים אלו. אבל נדורים שנירו לאורס ראשון, הוא כבר שמע מהם, לא ימרוצם מאיפר ארוס האחרון. ומה אב אמיניה, מה יהיה אז? אומר הר"ן שתי פירושים. או שנאמר שברגע שארוס הראשון זכה בהם, אז התרוקנה בגירושין כל הזכות לאבא, והאבא לבדו מפר בלי שותפות של האורס השני. בהמשך נראה שכך שומעים באמת בישמי, או שאף אחד לא יכול להפר. כיוון שהאורס הראשון כבר גירש אותה, האורס השני לא יכול לזכות בזה, כי זה כבר נראה לא ראשון, ואבא לבדו לא יכול להפר בלי שותפות של האורס, אז אף אחד לא יכול להפר. אבל מי אומר באמת שהאבא ביחד עם האורס השני מפר, או שאף אחד לא, או שרק האבא עונה נהג עולהו או לאו קרו יסיירו. אם ללמד אותי רק שהאורוס מפר נדורים שלפני האירוסים אומר הראש, היה יכול להיות כתוב עם הוי או איסי אל איש ודורר, או עם איפתוס ועושה אשר אוסרו על נפשו, ואשר אוסרו, זה כבר מובן, אשר אוסרו לפני האירוסים האורס מיותר ללמד אותנו, שהאורוס השני מפר בשוטפס עם האבא, גם כאילו שאורס דהיינו שכבר זכה בהם ארוס קודם. מביאה הגמורת תניה כבוסי דשמואל, אומר הרעם, גם כאן רואים, ששמואל הוא לא רק אמר את הדרושה בפסוק, הוא חידש את כל ההלכה הזו. כי למעשה מביאים ברייסה, בברייסה לא מדובר בכלל על לימודים מדרושס, אלא רק בברייסה נראה שדאז בי סילל, שגם לדורים שהאורס הראשון ז... זכה או שמע מהם, האורס השני מפר ביחד עם האבא. אז מכאן רואים באמת ששמואל הוא שחידש שכך פירוש המשנה, שהמשנה שאומרת בואי ביום. הכוונה כי מדובר שהאורס הראשון כבר שמע מהם, ולכן או, הברא, הגימור מביאה ברייסה שטניקה וסי, שכך מפומט מפורש בברייסה, שלא רק נדור עם שאורוס הראשון לא שמע מהם הפר האורוס השני ביחד עם האבא, אלא גם נדור עם שאורוס הראשון שמע מהם. אז זה טניקה וסי דשמואל שהוא חידש כך, בקבול אמר הבויסוב, את פירוש המשנה. והרן מביא שתי פירושים בביאור הברייסה, שכאן אריכות ברן, ונלך עם פירושה השני, הקל יותר. הברייסה מפרטת שתי דינים שנחלקו בהם בשמוי בסילל. ובכל דין הם נחלקו, מטעם אחר כמו שהגימורת הביאה. ואברייסה פותחת בדז בשמיים. דין ראשון. נארו אמורוסו אורו וביילו מפיר מדרו כיצד. דין ראשון. שומה אורו ואיפר לו. ולא יספיקה באה לשמו יהא אורוס עד שמס. וניסרסו בוי עם לאורוס אחר. ואפילו מיופעמים, האורוס השני מת, התערסה לאורס שלישי וכן הלאה. אורו וביילו או אחרוין מפיר מדרו דהיינו בעצם כשהורוס הראשון מת, אז נסרו יקנו רשוסו לאב, כמו שלמדנו, והאב לבדו יכול להפר, אבל הוא לא יפר לבדו, כבר התעשה לאדם אחר, אז צריך להפר ביחד עם האורוס השני, כמו שלמד מר מישנה. אבל דווקא שנסער סובוי ביים, ברגע שהאורוס מת, נסרו יקנו רשוסו לאב, והרי אב כבר שמע מהנדר, והוא הפר רק את חלקו, לא את חלקו של הבעל, ואת חלקו של הבעל שקט התרוקנה עליו, אם הוא לא יפר, אז הוא קיים את זה בשתיקתו כל היום, לכן אברייסא מדייקת, ולינסהר סבייביוי. דין שני, שומא באי לו ואיפה לו, בדיוק להפך היה, הבעל שמע ואיפה לו. ולא יספיק האב לשמו היה עד שמי סבל. האורוס מת אחרי שהוא הפר וכעת האב שומע מהנדר, ומדובר, כמו שנראה בהמשך הגימורי, שהתרסה כבר לאדם אחר גם כן. חוי זרע האב ומי אפר חלקו של בעל. זאת אומרת, בין אם התרסה לאחר. בין לא יתרסר לאחר, האב לבדו חויזר ומפר חלקו של בעל. אז כמובן שהאב צריך להפר גם את חלקו, הוא עדיין לא יפר, אז זה לא צריך לומר, זה פשוט. אלא החידוש הוא שהוא גם מפר את חלקו של הבעל. כי הרי הבעל הוא הפר רק הפרה חלקית, בלי האב, אז ברגע שהוא מת, הפרה שלו בטלה. ואז נסרו יקנו רשוס הבעל אל האב, הוא מפר גם את חלקו וגם את חלק הבעל. כמובן שהוא עושה את זה באפורה אחת, הוא מפר את חלקו ואת חלקו של הבעל. אומר רב נוזן, הן שתי הדינים דברי בי שמאי. אבל בי סילל לא אמרים, בשתי האופנים אין יוכל לא עופר האב. אבל בכל דין זה מתפרש אחרת, וכמו שגמור תבר, בכל דין יש את אחר. בדין הראשון שלמדנו ששומא הוביהו ואיפה לו, ולאי ספיק הבא לשמוע את שמי סניסר סבוי ביואים. אז בי שמא אומרים שהוביהו ובאי לאחר מפרים לדורהו, בזה סברים בי סילל שאין אב יוכל לא עופר. ואף אחד לא יכול להפר, אי אפשר להפר גם לא בשותפות עם האורוס השני. או מתראה למה. בדין השני, ששומע באי לו ואיפה לו, ולאי הספיקיו לשמוע את שמי שא בעל, והתארסה על אדם אחר, אז אומרים בי שמה יחוי זרעיו ומאיפה חלקו של בעל, והוא לא צריך לשותפות של האורוס השני. בזה סוברים בי סילל, הוא צריך כן שותפות של השני. אז אפשר להפר, רק הם אומרים אין יאכול אופה לבדו, הוא צריך להפר בשותפות עם האורוס השני. מבאר את הגמור במאי פליגה, בשארם בסילל, הם נחלקו בשתי דינים שונים. אברייסה מתחילה לבאר את הדין השני. בישמי סברי, בדין השני, ששומע באי לו ואיפה לו ולאי ספיקיו לשמע את שמי סבל, אפילו שהיא חזה והיא התערסה על אדם אחר, אז האב לבדו מפר גם את חלקו וגם את חלקו של אורוס הראשון. מה הם סוברים? בישמי סברי נדורים נאמה, שנירו, כך הגרסה הנכונה, לאורוס, שהאורוס הראשון שמע מהם, כמו שמדובר באופן השני. ניסרויקנו רשוס של האורוס לאב וכשהאורוס מת והאורוס השני לא זוכה בהם. למה? כי הם סוברים, מסביר הרן, שהאורוס השני הוא בדיוק כמו האורוס הראשון. כמו שהאורוס הראשון הוא מפר רק כאלה נדורים שאף אורוס לא זכה בהם, כבר היה הראשון. אז גם האחרון, השני, השלישי וכן הלאה הם יכולים להפר רק נדרים שלא נראו, לא זכה בהם קודם. ולכן כשהורוס הראשון כבר זכה בנדרים והוא מת, אז נסרויקנו רשוסו לאב והיא לא לאורס השני. הם לא דורשים את הפסוק הלאו כמו שדרש שמואל. לכן סובבים בשמאי שרק האב לבדו יפר את הנדורים האלו. הר"ן מתקשה בלשון שבשמאי. מה, שהגימור בדעת בשמאי, נדורים נאמה שנירו לאורס. אז נאמה בדרך כלל מה הכוונה? לא רק נדורים שלא הנעירו הוא לא שמע מהם אז רק האב מפר. אלא גם כאלה שנראו, באמת זה לא נכון. כי אם האורס הראשון לא שמע בכלל, אז זה ראינו באופן הראשון, זה כן עובר לאורס השני ביחד עם האב. אז מה הכוונה נאמי? מפרש שרן, בדוי בדוייחסר מפרש, שהכוונה כך, נדורים נאמי שנראו לאורס, שלא רק היא עשתה את הנדורים תחת האורס הראשון, אלא הם גם נראו, הם גם נשמעו לו. כאלה נסרו, נורא כשסוס לאב לאורס השני, אבל אם הם רק נעשו תחתיו, אבל לא נראו לו, כי הוא לא שמע מהם, אז הם באמת עוברים לאב ולאורוס השני. עוד סוברים בשמאי, לגבי הדין הראשון, כמו שכבר הזכרנו, לאיש שכך ספורס בשמאי, הוא מי גז גייז. כשיש אב ובע צריכים להפר בשותפות, כל אחד חותך חצי נדר, והחצי השני נשאר בתוקפו. ולכן בדין הראשון שלמדנו, ששום ששומה וביאו ואיפה לו, רק כשאביה הפר לה, הוא לא החליש את כל הנדר, הוא לא הקליש אותו, הוא רק חתך את החצי שלו. ולא הספיק הבעל לשמוע את שמי דינסאוסר בואי ביואי, אז החצי של הבעל נשאר בתוקפו, אז הוא ראוי לעבור לאורוס השני, ולכן האב, אורוס השני, ביחד מפרים את הנדו. זוידאז בשמאי, וזה טעמם בשני הדינים. עכשיו עוברים לבייסיל ושוב מתחילים עם הדין השני. בייסילס אברי, באופן השני, שמה היה? ששומא באי לו ואיפה לו, ולא הספיק אב לשמוע את שמי סבל, וכעת היא על אדם אחר, אז בשעה מרמים חויזר אב ומייפר חלקו שבל, דהיינו הוא בעצמו מפר, לא צריך להגיע לשותפות של אורוס השני. ביסילס עוברים גם באופן הזה, האב לבדו לא יכול להפר, אלא אוביו וביילו לא אחרן מפיר נדרו, כאפילו בנדרים שנירו לאורוס רישן, זוכה בהם האורוס האחרון. וזה טעניק אבוסיידה שמואל דאז ביסילל, שהלכה כמותם כמובן, כמו שמואל, כי דורשים או לאו, שגם נדורים שנירו לאורוס ראשון, זוכה בהם אורוס השני, ולא יקבל שם שהם סוברים שרק האב זוכה בהם, והם לא עוברים לאורוס השני. ולגבי הדין הראשון, סוברים באיסילל ולא עם מי גז גאיס, כמו שלמדנו לעש, שדעתם זה מיקלש כל איש. ולכן, בדין הראשון, כשרק האב שמע מהנדר, והוא הפר זאת, אז הוא הקליש את הנדר. ולכן, הוא הקליש את כל הנדר, לא רק חתך את חציו. ולכן, כשהורוס הראשון מת, וכעת התעשה לשני, אז הנדר הקלוש, הוא לא יכול לעבור לרשותו של האורוס השני כי זה נדר קלוש ולכן אי אפשר להפר. האב בעצמו לא יכול להפר בלי שותפות, הוא הפר את חלקו אבל לא את חלקו של הבעל. חלקו של הבעל אין מי שיפר, האורוס הראשון מת והאורוס השני אין לו במה לזכות. ומילא זה טען טעם לקבוצי דשמואל. רק נסכם שוב בקצרה את שתי הדינים וטעמיהם. הדין הראשון שלמדנו, אה רוסו שרק האב שמע מהנדר והפר אותו והאורוס לא שמע והוא מת ועכשיו התערסה לאדם אחר. אז לדעז בי שמאי, כיוון שכאן האורוס הראשון לא שמע בכלל, אז לא זכה בזה, אז במילא זה עובר לאורוס השני. ואפילו שהאב כבר הפר את חלקו, זה רק מיגז גאייז, אז נשאר פה חצי שיש בו חשיבות להוריש אותו, ולכן האב והאורוס השני מפירים בשותפות. לבי סילל, כיוון שהאב הפר את חלקו, אז זה מיקלש קוליש, והנדר לא מספיק חשוב לעבור לרשות האורס השני, ולכן אין אפשרות להפר נדר זה. כאב עדיין חי והפורס שלו קיימת, אז הנדר מספר קלוש מדי לעבור לאורס השני, אז אי אפשר בכלל להפרק כזה נדר. האופן השני שנחלקו בשם בסילן. כשרק הבעל שמע ואיפר, ואב לא שמע, וכעת מת הבעל בישר ארסו לאחר. לבי שמאי, כיוון שהאורס הראשון שמע מהנדר, אז האורס השני לא זוכה בו. והאורס, של האורס הראשון בטלה במיטתו, כי הפר, הפר הפרה חלקית בלי האבא. ונשרוי כנו רשו אל האב, אז האב מפר לבדו את כל הנדר, גם את חלקו של האורס, אפילו שהתערסל לאחר זה לא עובר לאורס השני. לדאז בי סילל, כמו ששמואל דרש מעולאו, גם נדורם שהאורס הראשון שמע מהם, הם עוברים לאורס השני כשהאורס הראשון מת והתערסל על אדם אחר. ואפילו שהם סוברים מקלש כל איש, אז כאן זה שונה מאופן הראשון. באופן הראשון האבא חי, אז האפורה שלו קיימת, אז זה מקלש כל איש החצי של הבעל, ואיש על להעביר את זה לאורס השני. אבל כאן שהאורוס הראשון הפר, אז ברגע שהוא מת, הפורה שלו בטלה. אז הנדר חזר לתוקפו. ואז יש כאן נדר חזק שיכול לעבור לאורוס השני, אפילו שהאורוס הראשון שמע מזה כי הם דורשים או לא. ואז עובר לאורוס השני, ואה, ואורוס השני יחד מפירים את הנדר בשותפות. עד כאן דף אין א'.